קצת בעברית לפני ארוחת צהריים. אז קצת עליי, אני מעדיף את הפוליגון שלי ככה כמובן, אבל עם השנים ועם עבודה עם JS, אז הבנתי שאני צריך גם להכיר את השפה השנייה, את קצת השפה יותר מחשבית וקצת תכנית, וכמובן פייתון זאת השפה לעשות את זה. טיפונת עליי, אני עם תואר ראשון ושני בגיאוגרפיה, עם תכנון עירוני ומנהל עסקים מהאוניברסיטה העברית, והיום אני חלק מהגיאודאטה טים של מוביט. אז את מוביט אני מאמין שרובכם מכירים מהאפליקציה, או למה קו 5 לא מגיע בזמן והריל טיים לא עובד עליי. אבל מוביט היא החברה מספר אחת בעולם למידע על תחבורה ציבורית, אנחנו במעל ב-90 מדינות, 2,800 ערים, ב-45 שפות, והמידע שאנחנו ככה מכילים אצלנו בחברה, כחברה מובילה לתחבורה ציבורית, אנחנו עובדים מעל 7,000 מפעילים של תחבורה ציבורית, מעל 5 מיליון תחנות, ואנחנו אוספים מידע בסביבות ה-5 מיליארד נקודות של מידע כל יום. אז אוקיי, לוקיישן, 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 המידע המרחבי נמצא מסביבנו כמעט בכל תעשייה, כל... הוא נוכח, כל, לא משנה אם זה במוביליטי או בבריאות או במגזר ציבורי, במגזר פרטי, במיוחד עם כל העולם של המובייל שכולנו כל הזמן מנטרים אותנו ואנחנו אוספים אינסוף מידע, וצריך לדעת איך לעבוד איתו. אז ככה, רק כדי ליישר קו טיפה למושגים וקצת מה זה מידע מרחבי, מה זה מידע גיאוגרפי, אז החלוקה הראשונית והבסיסית, ההיסטורית כמו, הכי בסיסית זה בין מידע רסטרי, שזה אותם תצלומי לוויין, רחפנים, תצלומי אוויר, מפות מעוגנות, שהיחידת מדידה שלנו זה פיקסלים מעוגנים ואיתם אנחנו עובדים, לבין מידע וקטורי, שבמידע וקטורי, אז כשאנחנו מדברים על הגיאומטריה שלו, ואני בעיקר עובד עם מידע וקטורי, אז אני אדבר יותר עליו, אנחנו מדברים באופן מסורתי על נקודה, קו ופוליגון, שאפילו בפורמטים מסוימים לא יכולים לגור ביחד באותו קובץ. אותה צורה צריכה כמובן שאלה איזשהם נקודות ייחוס מרחביות, הקורדינטות, אבל זה לא מספיק לנו רק קורדינטות, אנחנו חייבים להבין באיזה מערכת קורדינטות אנחנו עובדים, וזה סופר קריטי, כי אם אנחנו עובדים פה בישראל ועובדים עם מידע של רשת ישראל החדשה, ויש לנו מידע שמגיע עם פלאפון שהוא ב-WGS84, וננסה לעשות איזה חיתוך בין פוליגון לנקודה, וזה לא יעבוד לנו, כי אנחנו לא מדברים באותה רשת. ומי שעכשיו קצת, אולי קצת בעולם הצבאי, ומכיר את כל המעברים של מעבר דאטום ודברים כאלה, זה חתיכת פרויקט להבין באיזה מערכת קורדינטות אנחנו נמצאים. אז ככה דוגמה לאיזשהו קובץ סטנדרטי של מידע גיאוגרפי, שהגיאו-ג'ייסון, אז אנחנו מגדירים את הנקודה, או את הקו, איזה... סוג של גיאומטריה וקורדינטות, ובדרך כלל איזה מערכת קורדינטות יהיה בקובץ אחר או יהיה באיזשהו מקום אחר. אוקיי, אז דיברנו על מידע גיאוגרפי שמכיל קורדינטות והכל, אבל זה מידע גיאוגרפי. כמובן, כולנו שמנו, לא יודע, מי ששם בווייז, במובית או ברגל, יודע לשים כתובת ולהגיע למקום, או כמובן רשימת כתובות או טקסט או כל דבר כזה, שאנחנו עושים לו תהליך של גיאוקוד, בעצם לוקחים את הטקסט ומייחסים אותו מרחבית לאן הוא שייך. באותו אופן גם המידע הזה זה מידע של זמני הגעה של קו מסוים לתחנות מסוימות, אז אנחנו, אין פה שום מידע גיאוגרפי, אבל יש לי קובץ אחר עם קובץ תחנות, ולא יש כבר קורדינטות, ואני יודע לשייך את כל הקורדינטות האלה מרחבית. אז אנחנו מדברים על סוגים שונים של מידע גיאוגרפי שמגיע בכל מיני צורות, אבל לא רק שזה מגיע בצורות, זה גם מגיע בפורמטים שונים, וזה רשימה חלקית של חלק מהפורמטים המקובלים יותר ומקובלים פחות, ויש עשרות רבות של פורמטים שחלקם יותר קשוחים, חלקם פחות, וחלק יודעים לדבר עם פורמטים אחרים וחלק לא, ולכן הפתרון שלי כגיאוגרף, זה לעבוד עם מערכת של GIS. זאת אומרת, אני יודע שיש ספריות מעולות בפייתון להציג מפות, ואפשר גם ביופיטר באמת להציג אחלה מפות, וזה נחמד מאוד. כמעט בכל שפה יש את הספריות הגיאוגרפיות שלה, ואני פוגש מתכנתים אצלנו בחברה שעובדים בג'אווה או במשהו, וצריכים איזה משהו גיאוגרפי קטן, אז בגוגל מאפס או באיזה משהו באינטרנט, או איזה...
אחלה כלי QGIS, אם אני צריך להכין סרט למסיבת סוף שנה של הבת שלי, אז אני יודע שיש ספרייה של פייתון שיכול לקחת תמונות ולהפוך אותה לסרט, אבל יש לי מובי מייקר או איזה משהו כזה, ולכן אני ממליץ להשתמש באפליקציית ותוכנת GIS, ומי שמכיר, אז בשוק יש תוכנה מסחרית מאוד ותיקה, ארקמפ של ESRI, וה-QGIS זה האחות הצעירה, המגניבה והאופן סורסית, שלא נופלת מהחברה המסחרית, ובמיוחד מגרסה QGIS 3, 3, 4 ומעלה, בהחלט נותנת פייט רצינית, גם יותר מהירה, גם יותר גמישה ועם הרחבות, ודברים שעולים הרבה מאוד כסף לרישיון בחברה המסחרית, נמצאים כאן בחינם. ופייתון, כמובן, זה חלק בילט-אין בתוך התוכנה וחלק מהעבודה, גם השפה נכתבה, התוכנה נכתבה גם בפייתון, ובין היתר, וחלק מהשימוש של פייתון בתוך ה-QGIS, אז בצד אחד יש לנו אפשרות ממש לרשום פקודות ישר לתוך המפה, באיזה קונסול כזה של פייתון, ברמה ככה מאוד מהירה. מהקצה השני יש לנו פלאגינים שנכתבים בפייתון, ומאפשרים הרחבות, אם זה בבסיס של התוכנה עצמה, או התערבות עם המפה, או כל מיני דברים חיצוניים אחרים. ואני בא לדבר ככה על המשהו שהוא באמצע. זה כלי פייתון סקריפטים, בעצם מאוד מהירים, שמאפשרים לנו לכתוב גם עם UI מוגדר, ולהתאים לדרישות שלנו ולאוטומציה שאנחנו רוצים לבצע עם המידע המרחבי שלנו. אז ככה, מה היתרון של לכתוב processing tools? אז קודם כל יש לנו, אמרנו, יש לנו UI, אנחנו יכולים לתת גם למשתמשים שהם לא מתכנתים ודברים כאלה לעבוד עם כלים מובנים שכבר כתבנו להם. יש לנו אינטראקציה עם שכבות במפה, גם כאינפוט וגם כאוטפוט שאנחנו יכולים לעבוד איתם. אנחנו יכולים להגדיר את הפרמטרים, אנחנו רוצים להגדיר שייכנס פרמטר כסטרינג או כמספר, תיקייה או קובץ או כל פרמטר אחר, יש הרבה מאוד פרמטרים שאפשר להגדיר. אנחנו יכולים לתת פידבק למשתמש, בעצם סוג של פרינט שאנחנו מדפיסים שגיאות, הערות, הודעות תוך כדי הפרוסס, וכמובן אפשר גם לשתף את הכלי שלנו אצל יוזרים אחרים, פשוט מעתיקים את הסקריפט, יש מקום יהודי לשים אותו, וכבר אנחנו משתפים את הדאטה שלנו. אז ככה זה נראה, אני לא אכנס ממש לתוך התוכנה, אבל יש בעצם בתוך הפרוססינג טולס, יש אפשרות להוסיף סקריפטים של פייתון, אתם רואים את הציור הקטן הזה של פייתון פה למעלה, אפשר להוסיף סקריפטים חדשים, הם נמצאים כולם בתיקייה אחת מוגדרת, אפשר להגדיר איזה תיקייה היא תהיה, ואנחנו בונים את זה כעץ, כבעצם סוג של גרופים, ובתוכם אנחנו מכניסים את הסקריפט שלנו. אני אעבור לכמה דוגמאות יחסית קצרות כדי להבין סוגים שונים של אינטראקציה בין דאטה חיצונית למפה ודברים כאלה. אז כמובן זה דוגמאות, אבל אפשר להרחיב אותם. אחד הבעיות שיש לנו, הרבה בעיה עם מידע, אנחנו רוצים לדעת איך לשתף אותו עם אנשים בתוך הארגון, מחוץ לארגון, אז כמובן קיימים דאטאבייסים שאפשר להתחבר, גם לחבר אותם ל-QGIS, אבל לפעמים אנחנו רוצים איזשהו משהו הרבה יותר מהיר, הרבה יותר גמיש, לשתף עם אנשים מחוץ לארגון, וכמו שאנחנו משתפים הרבה פעמים, אנחנו עובדים עם גוגל שיטס, ואני רוצה להציע פה איזה דוגמה להשתמש בגוגל שיטס כאיזשהו בסיס נתונים מרחבי כזה שיתופי, וזה באמצעות פייתון. אז דוגמה מאצלנו בחברה, אמרנו, אנחנו אחד מהלקוחות ככה שהשנה התחלנו לעבוד איתם, וזה פורסם, זה אובר, אנחנו התחילים לספק להם את המידע על תחבורה ציבורית דרך האפליקציה של אובר, וחלק מהעבודה עם אובר, אנחנו מספקים להם גם את המחיר של הנסיעה, וזה משהו שמתחיל להיכנס, וכדי, אני לא אכנס לכל המורכבות של איך משקפים מחיר של נסיעה ומה זה אומר, אבל חלק משיטות התמחור של נסיעה בתחבורה ציבורית היא נסיעה לפי זונים. זאת אומרת, אם אני נוסע מאזור מסוים לאזור מסוים, יש לי מחיר X, ולאזור אחר זה מחיר Y, ולא תמיד האזור מוגדר לי מצד אחד, והאזור מכיל לא מעט תחנות, שאני לא יודע לפעמים לשייך אותם לאזור, ובגדול האתגר הוא לעבור מהמצב כזה, לבסוף להציג בתוך האפליקציה, או שלנו, או של אובר גם אפשר לראות, את המחיר של הנסיעה, וכמו הרבה פעמים בדאטה, לפעמים צריך, לא הכל אוטומטי, מישהו צריך לשבת ולדגום את הדאטה, אז לצורך העניין, אנשים שמבינים ומכירים, יודעים את האזורים ואת הזונים, העלינו את התחנות על מפה של כל האופרייטור הזה, של כל המפעיל, ואת כל קו סימנו בצבע אחר,
וסימנו את הזונים לפי אותם אזורים ידועים להם, וכדי באמת לעשות את המטריקס הזה בין הפוליגונים לתחנות ולהכניס את המחיר, בנינו להם איזשהו כלי קטן ב-QGIS שאפשר לעבוד איתו, המשתמש מכניס את הפוליגונים, את השכבה של הפוליגונים, את השכבה של הנקודות, ומריץ, ותוך כדי הרצה אנחנו בעצם יוצרים גוגל שיטס חדשים, ומקבלים את ה-ID. אז קצת על ה-API של גוגל, לפני כמה חודשים גוגל שדרגו את ה-API שלהם, וכל הגישה לגוגל דוקס, גם לקרוא, גם לכתוב, גם ליצור קבצים חדשים, באמצעות פייתון, צריך איזשהו טוקן, מתחברים ואיזשהו אישור, ויש איזושהי, גם איזושהי הגבלה, אבל היא לא כל כך משמעותית, וממש אפשר לעבוד איתה בצורה מהירה ונוחה. אז טיפה על הקוד, ובסופו של דבר, זה מגיע באמת כמובן אחרי הפרוסס לאיזשהו גוגל שיט, שאנחנו גם מגדירים לו את המטריקס של הזונים, מכניסים את המחירים, וגיליון נוסף עם הזונים עצמם והמידע הגיאוגרפי ב-WKT, לפרוסס בכלל אחר שמגיע מג'אבה ויודע לטעון את זה לתוך האפליקציה ולתוך הדאטאבייס שלנו. אז טיפה על הקוד ואיך עובד, איך אנחנו כותבים את הכלים האלה ב-QGIS, אז אנחנו קודם כל כמובן מכניסים את התיקיות שאנחנו רוצים, ספריות, אם יש ספריות שלא מותקנות כחלק מה-QGIS, כמו למשל פנדס שלא מותקן כחלק מהחבילה של ה-QGIS, יש אפשרות להתקין, שכחתי להגיד שיש לי בלוג GIS, יש לי גם לינק בסוף, כתבתי איזשהו פוסט קצר איך מתקינים באמת הרחבות נוספות ל-QGIS, אז אנחנו בחלק הראשון של הכלי, תזכרו, אנחנו גם צריכים להגדיר את ה-UI של הכלי גם דרך פייתון, אז אנחנו מגדירים את המשתנים, מגדירים את הקבוצה שאנחנו משייכים את הכלי הזה, נותנים איזה טקסט לעזרה, מגדירים איזה סוגים של משתנים, איזה סוג הם יהיו, אם זה חלק, אם זה מהמפה, או שאיזשהו סטרינג או משהו כזה, ונותנים לו שמות. בשלב השני, אני יודע שזה טיפה קטן, אז מקסימום אחר כך אפשר להוריד את המצגת. אנחנו עושים איזשהו תהליך גיאוגרפי של חיתוך ועושים לופ דרך השכבות שהגדרנו. ואחר כך אנחנו יוצרים קבצי גוגל שיטס חדשים עם כותרת שהגדרנו והגיליונות שאנחנו מגדירים מראש, זה לפי ה-API של גוגל. ובסופו של דבר כותבים את הדאטה שלנו מתוך אותו מידע גיאוגרפי שכבר היה לנו לתוך הגוגל שיטס. דוגמה שנייה, ככה קצת אם דיברנו על אינטראקציה מתוך המפה החוצה למקורות חיצוניים, עכשיו ננסה קצת, אולי אם יש לנו איזשהו דוגמה עם API חיצוני, יש לנו איזשהו משהו שאנחנו רוצים להכניס פנימה לתוך המפה, אפשר כמובן גם עם גוגל שיטס לקרוא דאטה וגם להציג אותו במפה, אבל פה ככה זו דוגמה אחרת, יש לנו API פנימי של גוגל, של מובית, מתחרים, של מובית עם גם טריפלן שלנו וגם אנחנו מציגים את המחירים, אני דוקר פה נקודות על המפה, לא באמצעות הפרוססינג טול, כי הפרוססינג טול לא מאפשר אינטראקציה של דקירת נקודות, יש לי פלאגין אחר, שאני דוקר איתו נקודות ועושה פה ומעתיק לתוך הטול שלי. ואני מריץ את הכלי וכבר קיבלתי את המידע על המפה שתוך כדי הקוד שלי כבר הגדרתי לו גם את הסימבולוגיה, חילקתי לקטגוריות שונות וכל לצורך העניין כל נסיעה, כל לג אצלי בנסיעה קיבל צבע שונה, וגם הכנסתי את כל הדאטה לתוך טבלת מאפיינים, אז את זה אני עושה באמת כחלק מהקוד, אני מגדיר איך תראה הטבלה שלי בתוך ה-QGIS, איזה סוגים של דאטה, פה שמתי את הכל סטרינג, אבל כמובן אפשר גם להגדיר סוגים שונים של דאטה בתוך השדות, ותשימו לב, גם אני מגדיר את השכבה עצמה, שהיא תהיה פה שכבה, את הגיאומטריה שלה, שהיא תהיה מסוג ליין, ומגדיר גם את המערכת קורדינטות שלה. וחלק מה, באמת ב-request שאני שולח אלינו ל-API, אני מקבל JSON, שבתוכו מופיע כל הדאטה, שאותו אני מכניס לתוך הטבלה, ואני גם מקבל את הכללה הארוכה הזאת, שזה בעצם polyline בדיקוד, יש ספרייה מאוד נחמדה שנקראת polyline,
ובאמצעותה אני הופך את אותו, את אותה הכללה לקורדינטות, ובעצם ומגדיר, מכניס את הקורדינטות ומגדיר את את השכבה הקווית שלי. עוד מקרה נוסף, קצת לעבוד עם, עם מידע גולמי וקצת עם פנדס, ואולי לא ברמה של ה-NLP שהיה פה מקודם, אבל גם איזשהו ניתוח טקסט ושימוש איתו במפה. אז אני קר בקיבוץ מסעות יצחק, וחוץ מרפת ומפעלי מגבונים, יש לנו גם קבוצת טרמפים בקיבוץ. בגדול הקבוצה היא אחלה והיא מאוד פשוטה, אנשים כותבים לאיפה הם נוסעים, או מבקשים טרמפ, או מציעים, ומתי שהוחליטו לנסות לייעל ולהפוך את זה ליותר איזה, אז נקודה כחולה זה מי שמציע טרמפ, ונקודה אדומה זה מי שמבקש טרמפ, ואז יש גם את כל המתחכמים אחר כך, למה להשתמש בנקודה אדומה, אפשר לעשות לב אדום או טוט, או כל מיני רכב כחול או דברים כאלה, אף אחד לא חושב שמישהו נתח את זה, אבל זה מאוד ברור, אבל אני כגיאוגרף שרואה שמות של מקומות, ישר אני אומר, אוקיי, צריך למפות את זה איכשהו, ויש פה פאטרן שהוא יחסית פשוט, כאילו או שאני מציע טרמפ או שאני מבקש טרמפ, ויש לי או מוצא או יד, שהיעד המשלים או המוצא המשלים זה מסועות או המשק, כמו שקוראים לו בוואטסאפ, וכמובן כמו בכל קבוצת וואטסאפ יש הרבה רעש, וגם זה צריך להתמודד. אז קודם כל, למי שלא יודע, אפשר בכל קבוצת וואטסאפ, תנסו אחר כך, יש אפשרות לעשות אקספורט לכל הטקסט שלכם בקבוצה, ולהוציא את זה לקובץ טקסט, ויש גם כל מיני, גם אפליקציות מגניבות באינטרנט, או דברים כאלה, לנתח ולראות מי הכי חופר בקבוצה ודברים כאלה. אז אני הוצאתי את זה לטקסט, ואמרתי, אוקיי, בוא נתחיל קודם כל קצת לנקות הדאטה, ולהכניס את זה לאיזושהי טבלה. אז הכנסתי את זה קודם כל קצת ניקוי, ולהכניס את זה לאיזשהו ליסט של שורות, שזה נראה ככה, זה ביופיטר, אז גם ביופיטר אפשר להציג גם אימוג'ים, וזה גם מגניב, וגם כמו שראיתם לפני זה, הכנסתי, עשיתי אימפורט לספרייה שנקראת אימוג'י, שבעצם עובדת מעולה עם אימוג'ים, ומאמירה את זה לאיזשהו טקסט מוגדר. אוקיי, אז את הטקסט הזה, אתם כבר רואים שבתוך, בשורות כבר עצמם, יש חלוקה לתאריך, ואפשר גם להוציא את היוזר ואת השעה ודברים כאלה. אז התחלתי לעשות עיבוד על המידע עצמו, להוציא את התאריך לעמודה אחת, את היוזר, את המסג' עצמו, לשים אותו גם בעמודה, כדי להבין אם מישהו מבקש או מציע טרמפ, אז גם השתמשתי באימוג'ים כדי לנסות להגדיר, לקחתי, לא עשיתי ניתוח תמונה של כל האדומים והכחולים, פשוט הסתכלתי קצת, לקחתי את הסט של האימוג'ים האדומים והכחולים, והגדרתי אותם באיזשהו ליסט מוגדר, וגם יש כל מיני מילים, אם מישהו שם, כותב בהתחלה מישהו, אז כנראה שהוא שואל מישהו יוצא מה, ואם הוא שם סימן שאלה בסוף, אז כנראה הוא גם מבקש טרמפ, ואם כותבים את המילים יוצאים מה, אז כנראה שאנחנו מציעים טרמפ, ואז חילצתי את המיקום גם עצמו, את המוצא ואת היעד, ובעצם העליתי את זה לאיזשהו דאטה פריים. עכשיו כדי לחבר את זה באמת למידע גיאוגרפי, אני לא השתמשתי בגיאוקוד, כי זאת אומרת גיאוקוד אמרנו איזשהו, יש כל מיני גיאוקודים אופן סורסים כדי להפוך את זה, לתת קורדינטות ונקודות ציון לדאטה, השתמשתי באיזשהו מקור אחר של מידע שהיה לי של כל מיני שמות של החלפות של יישובים ודברים כאלה, ואיזשהו משהו מעוגן. חופתת המיקום להודעות? עשיתי איזשהו פונקציה שאומר, כאילו ניתוח של טקסט, אני יודע כנראה שזה לא בשלם אפשר אחרת, אבל גם אם מישהו כותב יוצא מ, אז כנראה שאחרי המ יש לי כבר את המילה מאיפה הוא יוצא. משהו ידני. לא, אז כתבתי פונקציות, אבל לא שימושים ממש עמוקים של NLP, אבל זה כן הביא לי תוצאות טובות מאוד של המילה עצמה, מאיפה הם יוצאים, בגלל שהפאטרן פה הוא די מוגדר, כאילו אני לא צריך נחש איך הולך לראות המשפט. בגדול הוא די מוגדר, אז קיבלתי תוצאות יפות מאוד של ההוצאה של המיקום עצמו, וגם, כמובן, יש גם את השפה המקומית, בסדר? מי שכותב אצלנו נוסעים לרכבת, הוא מתכוון שנוסעים לרכבת באשקלון, או מי שכותב נוסעים למשק, אז אמרנו כמובן זה לבית, למסעות יצחק, או מי שכותבים לבית ספר, אז גם אנחנו יודעים על איזה בית ספר הוא מדבר. אז יש גם את השפה המקומית שלנו, שגם לה הגדרתי מיקומים.
אוקיי, אז יש לנו איזשהו דאטה פריים ויש לנו פנדס, איך אנחנו עכשיו מעלים אותו למפה. אז קודם כל יש את גיאופנדס, שמי שמכיר, אחלה לעבוד עם מידע גיאוגרפי, וכמו בכל דבר בחיים, בלינוקס זה עובד יותר טוב, ווינדוס קצת פחות, אמרו לי פה שלא, אז אני לא יודע, אבל זה מה שאני ככה אפשר דרך אנקונדה, אבל יש את גיאופנדס, ובגיאופנדס אפשר לייצא את זה לכל מיני פורמטים גיאוגרפיים מוכרים, אפשר מדאטה פריים ל-CSV, ואחר כך לעשות אקספורט לתוך QGIS, הדברים אחרים לפי הקורדינטות. השתמשתי באיזשהו פונקציה שמצאתי של דאטה פריים לגיאו-ג'ייסון, שזה גיאו-ג'ייסון אחלה פורמט לעבוד עם ווב, גם אפשר להשתמש בו, ואפשר גם לעשות איזשהו לופ בתוך הפייתון פרוססינג שלנו, לעשות לופ דרך הדאטה פריים ולהגדיר, בעצם לחלץ את הלט והלון שחיברתי למיקום הגיאוגרפיים, ואת כל ההודעה עצמה לחלק לתוך הטבלה, ובאמת ככה זה נראה בסוף בתוך QGIS, איפה שהמקומות, בעצם זה החלוקה הגולמית עוד לפני הבקשות, הצעות ודברים כאלה, וכדי להפוך את זה לפורמציה יותר וובי ונחמד ומגניב, אז יש פלאגין מאוד נחמד שנקרא QGIS to Web, שגם מי שלא ממש יודע JavaScript ולעבוד עם כל מיני ספריות גיאוגרפיות, בתוך רגע אפשר להפיק מפה, ואז מקסימום משחקים קצת עם JavaScript, טיפה ונוגעים בדברים כאלה. אז זה מה שעשיתי, ובסופו של דבר באמת הכנתי איזה מפה ככה, שאפשר נתח איתה את... זה היה כאילו סתם סייד פרוג'קט, אז לא יודע מי שרוצה לנתח את תנועת הטרמפים אצלנו בקיבוץ, אבל זה נחמד שאפשר לעשות את זה. אז... קצת לינקים ודברים כאלה, מי שרוצה אחר כך קצת יותר להעמיק. מקווה שנתתי לכם סיבה למה לעבוד עם GIS ואיך להפוך את זה, קצת להשתמש בפייתון לדברים יותר אוטומטיים ומגניבים. ואם יש עוד שאלות, אז בכיף. אז תודה.